ועכשיו לפרויקט מבורך. למצוא אהבה זה דבר לא קל לאף אחד. לבעלי מוגבלויות מדובר במשימה קשה אף יותר, אולי אפילו בלתי אפשרית. פרויקט שנקרא קשת בענן מביא פלטפורמה שמסייעת לאותם בעלי מוגבלויות למצוא זוגיות. אנחנו רוצים לומר שלום לשי וידר, יוזם את הפרויקט ומנחה ומטפלת בדמיון מודרך. לילה טוב לך. לילה טוב לך. ואת יוזמת את הפרויקט המבורך הזה, ספרי לנו עליו קצת. אוקיי. בגדול, מאיפה זה התחיל? כן. אני מטפלת, כמו שאמרת, בדמיון מודרך ו-NLP, ושמתי לב במהלך הסדנאות שלי והטיפולים שיש מצוקה מאוד מאוד גדולה עם העניין של הזוגיות. אני מדברת לך עוד לפני 4-5 שנים, יש מקומות שלא אישרו את הדבר הזה, ואפילו נתנו עליו עונשים. והגעתי למסקנה שלא אישרו לבעלי מוגבלויות ליצור זוגיות בתוך... מחיבוק, מלגעת ביד אחד של השני, זה היה עונש. והגעתי למסקנה שחייב לעשות עם זה משהו, ומכאן נולד קשת בענן. אז אני ראיתי את הפרויקט בשנה שעברה, אי אפשר להישאר אדיש ל... מראה הבאמת באמת מרגש הזה של בעלי מוגבלויות שכמו שאמרת קודם לכן, עד לאותו רגע היו בטוחים שהדבר הזה לעולם לא יתגשם להם. איך זה בא לידי ביטוי באותו פרויקט? באותו פרויקט. קודם כל, יש את התמיכה הרגשית שאני נותנת להם כל יום. זה מתחיל, אתה יודע, זה מתחיל עוד לפני שיש להם זוגיות. הם לא יודעים מה החזקות שלהם, מה הם אוהבים, הם לא מכירים את עצמם, מה התכונות שלהם, מה הכישורים שלהם. אם הם לא מכירים את עצמם, הם לא יודעים מה הם רוצים, איזה בן זוג או בת זוג הם מאחלים לעצמם. ומפה זה מתחיל קודם כל. אנחנו רואים את התמונות מהאירוע של שנה שעברה, אירוע מאוד משמח ומאוד חי. אני רוצה לנסות להבין ממך, כשבני זוג מהסוג הזה שבעלי מוגבלויות מצליחים בסופו של דבר כן ליצור איזושהי זוגיות, איך הם מסתדרים ביחד? הרי לכל אחד יש את הקשיים שלו. אני אתן לך דוגמה, כן. יש זוג של אוטיסט מחיפה ומישהי שהיא נכה והיא גרה באשדוד. איך הם מצליחים? איך, אוקיי. אז הם נפגשים אחת לשבוע באזריאלי. זאת אומרת, לאהבה אין חוקים. הרבה פעמים חושבים שמי שנכה צריך נכה, או מי שעם אוטיזם צריך שגם בזוג שלו עם אוטיזם, אין לזה חוקים. מה שצריך זה פשוט האפשרות. אני מאמינה שצריך לתת להם את האפשרות להכיר את הביטחון הזה, את החיזוקים והשמיים. הם מצליחים לשמור על זוגיות? האמת שיש כמה זוגות שאפילו לקראת חתונה, יכול להיות שבאירוע הקרוב שיערך בקיבוץ עברון, ב-29 לעשירי, תהיה אפילו הצעת נישואים. אוקיי. סיכוי מאוד גדול. אז מה, מה, מה הסיפור הכי מרגש שנתקלת בו בפרויקט הזה? וואו, יש מלא, יש מלא. אחד, הכי מרגש. הכי מרגש? אני הכרתי בן זוג באירוע הקודם. ובין בעלי המוגבלויות? בין בעלי המוגבלויות. אני לא יכולה להצביע על אחד, כי כל פעם אני חושבת שזהו, התרגשתי הכי בטירוף, ואני מגלה שאין סוף לזה. עצם העובדה שמישהו שאומר לי במשך שנה שלמה, מי תרצה אותי? למה שתהיה לי בת זוג? ואז אומר לי, הנה, אני עכשיו בזוגיות, תודה רבה. זה מבחינתי מרגש, גם זה הזמן לבוא ולהגיד שמערכת החינוך מבחינתי צריכה להשתפר בקטע הזה, לא ייתכן. שיצאו תלמידים, לא משנה אם זה חינוך מיוחד או חינוך רגיל, ולא יהיה להם מודעות עצמית. כן, אין ספק, בעניין הזה את פורצת פה דרך... האמת שהרבה אנשים בכירים במערכת החינוך באים ומתייעצים איתי על זה. אז זהו, באמת רציתי לשאול אותך, איך הממסד מקבל את מה שאת עושה? לאט לאט. כמו שאת אמרת, עד לפני 5 שנים זה היה אסור. כל שבוע אני מקבלת טלפונים ממוסדות לבוא ולייעץ להם איך לעשות דבר כזה, לבוא ולעזור להם בפרויקטים כאלה, וזה משהו שלא היה קודם, זה מחמיא לי בטירוף, כי אני חושבת שבאמת אני מצליחה לגרום לשינוי, ולאט לאט אנחנו נפתחים לדבר הזה של זוגיות אנשים עם מוגבלות. מספרים, כמה בעלי מוגבלויות למשל לוקחים חלק בערב הקרוב? בערב הקרוב בסביבות ה-250, שזה אירוע מצומצם. בצפון, מצומצם, ואגב, מוזמנים לבוא יותר. ואגב, עוד משהו מאוד מאוד חשוב. באירוע הקרוב מאוד חשוב לי לשלב בין אנשים עם צרכים מיוחדים לבין אנשים בלי צרכים מיוחדים. אז אני קוראת גם לאנשים שאין להם מוגבלות לבוא ולחוות את החוויה הזאת, שהיא חוויה מטורפת. זה אנשים כל כך מדהימים וכל כך יפה. אוהבים. וגם כל מי שרוצה להתנדב. אנחנו שמנו את ההזמנה על המסך, אנחנו כמובן נציג את זה גם באתר האינטרנט שלנו בערוץ 20. שי וידר, תודה רבה. נועם, תודה רבה רבה לך. תודה לך.
עכשיו לפסק דין יוצא דופן, חייב אימא לפצות נהגת שהתנגשה ברכב.